כדי למכור דירה צריך לדעת לשווק. כדי למכור דירה מול הים צריך נשמה. הלקוחות שלי יודעים, כשאתם עובדים איתי, אתם מקבלים ליווי אישי, מקצועי ואמין. מהשיחה הראשונה ועד לשלב החתימה. אני לא רק מוכרת נדל"ן, אני בונה אמון. ואני נמצאת בכל רגע בשבילכם בהחלטה הכי חשובה שלכם. יש הרבה סוכנים באזור, אבל רק אחת תילחם על החלום שלכם. ואני כאן כדי להוכיח את זה. אני נאוה ברושר, ואני לא מוכרת לכם בית, אני מגשימה לכם חלום.